שלום, קוראים לי שחר אופק, בת 21 מפסגת זאב ירושלים. נתנה לי הזכות להשתתף בתחרות יופי עולמית שנקראת מיס פרוגרס. זו תחרות שמתחילה בישראל, ומנצחת שלה זוכה לייצג את ישראל בתחרות הבינלאומית. זו לא תחרות רגילה, זו תחרות שנותנת הזדמנות גם לבחורות שלא נולדו עם קריטריונים של דוגמנית, למשל 1.70 מטר או גוף של ברבי. זו תחרות שמתמקדת בערכים של המתמודדות. כל בחורה מקבלת הזדמנות לבחור ערך שמדבר אליה, ובעזרת התחרות המנצחת יכולה להקים פרויקט עזרה לזולת שמתקשר לערך שבו היא בחרה. אני בחרתי בערך העצמה נשית, ואם אני אנצח אני אקים פרויקט לגיוס כספים למען מקלטים לנשים מוכות, כי אני מאמינה שכל הנשים הן נשים חזקות, הן רק צריכות עזרה כדי להבין כמה הן שוות וכמה הן חזקות. אז אם אתם מאמינים במה שאני מנסה לעשות, תעזרו לי להגיע לגמר וננצח בתחרות. בשביל זה אתם רק צריכים להיכנס לדף מתמודדת שלי ולהצביע לי על מתמודדת מספר 29. שיהיה לכם אחלה יום ותודה רבה.